את עצמך אין עייפות, כי זה לא מצב מנטלי. כשיש עייפות, תדעות, תמיד זה תודעתי. זה גם לא פיזית, כי אני התבונן, זה כיסויים של התודעה, שנדרש לעבור דרכם. נדרש לעבור דרכם. התודעה סוגרת, זה כמו סוגרת המדחסים, את המדפים, בשביל להשאיר את התודעה בחושך. ככה היא מתעלפת כל לילה, לשינה. כן? אז מה שקורה, גם עוד דבר שקורה, אנשים נחשפים לידע, יש כאלה שאיך שמתחילים שיתוף, הם נרדמים. איך שהם מפסיקים ומדברים על כלום, הם מתעוררים אנרגטי. כאילו משהו בתודעת הם טק סגר, שלא ייחשפו. איך שזה נגמר, טק יתעוררו. או אנשים פה יכולים לשבת עייפים, יוצאים אנרגיה, והם פול אנרגיה גם עוד כמה שעות. מה קרה? משהו סגר, כי אם התודעה יוצרת כיסוי, בעצם היא נשארת בחשיכה. זה מנגנון שלה. אז זה סוג של בריחה של התודעה? כן. זאת אומרת, כשהיא הרגישה עייפות, הייתה צריכה באותו... היא לא רוצה לשם. היא רוצה להתמודד עם העייפות, אז צריכה לעשות באותו רגע מדיטציה? תרגול? אם... אמיתי. אז משנים פוזיציה ועומדים. ועומדים. כן. אוקיי, בסדר. כי בעמידה אפשר להירדם. אז אם היא נרדמה, זה אומר שהתודעה שלה לא רצה להתמודד בסביבת ה... משהו, היא יצרה איזה כיסוי בשביל לא לראות, בשביל משהו שלא יתגלה. זה לא שלה, זה אוניברסלי, התודעה עושה את זה. זה נשמע נורא. אז מה שקורה, הרבה פעמים, האנשים יושבים במדיטציה, רק הם לגמרי בערפל או ישנוני. זה לא שווה כלום. זה לא שווה. ואז לכן אני משתף אנשים, תחליפו פוזיציה. תשבו על הכיסא, על הקצה. תעמדו. לעמוד אי אפשר להירדם. כי להיות מטושטש ובקהות ועייפות זה גם בבית אתם יכולים. רק אם באים, תנסו למצות, לעבור דרך ולא לישון לתוך. כהות. כי אז בעצם באתם ויצאתם ושום דבר לא באמת מהותי קרה. כן? כי זה יכול לקרות, אני חווה איזה משהו, אני הולך לישון, אני קם, עדיין מזדהה עם אותם מחשבות, אותם התנאיות, שום דבר לא מהותי, שום כלום לא קרה. כן? זה שהתודעה נחה בתוך עצמי ואין מודעות לזה, שום דבר מהותי לא עשה חותם עליה. כי יש שם כיסוי עדיין, ויילינג. וגם השינה בלילה יום יום זה גם כתוצאה מזה שהתודעה רוצה... תודעה... בחושך? לא, תודעה חייבת לנוח. זאת אומרת, זה אותו הדבר? היא חייבת לנוח, כי היא בתנועה, היא חייבת את המנוחה. אוכל ותזונה. מה? הרי רוב התורות ממליצים על תזונה מסוימת פשוט תרגול, תרגול טוב יותר. נכון. תזונה משפיעה על הפיזי. זה מנטלי. היא משפיעה... מקטלגת התזונה שלנו, צריך את האוכל X, Y, Z. תזונה זה תנועה בעצם. התזונה משפיעה על התודעה. התזונה משפיעה על התודעה, כתודעה משוכנעת שזה משפיע עליה? לא. כי הגוף... זה רק עידוד של התודעה. אם אני אוכל סוכר ושותה קפה לפני מדיטציה, ואני מודע לזה שהתודעה שלי מאמינה שזה לא עושה לי טוב, אני יכול להתגבר כאילו על האפקט? רק תלוי אם אתה חווה את עצמך. אבל אם שחווה את עצמו, לא משנה מה הוא אוכל, זה לא אמור להשפיע. לא. כי זה לא הוא אוכל. מי שאתה, זה לא גוף ותודעה. אבל אתה כן ממליץ על תזונה מסוים. בדיוק.
גם העבודה עם התזונה מציפה מלא סיפורים. מלא. אנשים מלא, התודעה נצמדת למלא רעיונות, לא מוכנה לוותר על כלום. וכשהיא עוברת, כל התגובתיות צפה. וזה מה שמעניין אותי, שכל התגובתיות תצוף. לראות מה עדיין יש שם הזדהות. איפה יש הזדהות? רגע, אם אני מוצף בתגובתיות פנימית, זה טוב. השאלה אם אני יוצר את החוויה החיצונית. מה, אני צריך לשחרר את זה. מבטא את זה בעצם. לא הבנתי. אם אני מבטא את זה, נגיד לך. באיזה צורה? שאלה. אני שואל אותך משהו שמציף אותי. תיתן דוגמה, זה יותר קל להבין. אם אני מודע לתגובתיות שעולה בי, האם אני צריך לפעול על פיה כדי לקבל את החוויה המלאה של הנה התגובה בשיא הדרה, ורק אחר כך אני אבין אותה באמת. אם אני רק מתבונן בה, כן. אז אולי אני לא אבין אותה באמת. אם תתבונן בה, היא תשתחרר. ואם אני טוטלי איתה, מה זה אומר? מה זה אומר טוטלי? אני פועל ב... אם אתה, אם בכי עולה, ואתה... אני משחרר את זה בצורה של בכי עם תמרורים. זה מעולה. וזה לא להתבונן בה. לא, כי זה כן. למה? כי ברגע שהבכי עולה כמו גל, ואין התנגדות, כי רוב האנשים מפחדים בכלל לשמוע את עצמם. רוב האנשים בכלל מפחדים לבכות, כי הם עצרו את זה כל כך. ברגע שהבכי עולה, כמו גל, אז וההתנגדות נעלמת, אז זה משתחרר. בעצם התגובתיות היא ההתנגדות, לא כל כך הבכי. כן. בכי זה רק התנגדות, גל. זה לא התגובתיות. אז זה לראות את ההתנגדות, ואז בעצם היא משתחררת, ואז אפשר לפקוד. אז מה שקורה, יש בריטריט, זה מאוד חזק. בגלל שהריטריט הוא אינטנסיבי, אין לברוח. אז לא משנה, התודעה מתנגדת, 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 עד שהיא פשוט נכתב. פום. ואז זה משתחרר. בלי מעצורים, בלי כלום, ניקוי. זה כמו, אתה, יש לך שלשל ואתה מרזיק. לא, לא, אני לא אשאל שלא יכול, עד שאי אפשר יותר ויוצא. ואז זהו, מסרת. אותו דבר, ככה זה משתחרר. בהתבוננות יש התמסרות? ואז כשהבכי עולה, ובעצם התודעה היא התמסרה. אחרי זה אני מבין מה קורה. אז מה ש... אני שואל מה קורה במצב שיש תגובה, אני מודע לתגובה אותי, ואני רק מתבולל במנטלית. היא יכולה להשתחרר כזה? כן. אבל זה לא התמסרות. למה לא? כי אני לא משחרר אותה. מה זה אומר לשחרר אותה? אם אני מודע לזה שאני רוצה לבכות, נגיד, אני לא בוכה פיזית, ממש. אני מודע לזה, אני מבין גם כאילו... מה עולה בי, מה צף בי, אבל אין את השחרור של החוויה עצמה של הבכי. אתה מתנגד. אז אני מתנגד. כן. למרות שאני מודע למה שקורה לי. אתה מתנגד. אתה מפחד. אתה רוצה. ואז, אם תהיה מספיק עבודה, כשהפקק ייפתח, לא, אין לעצור, אי אפשר. ואז זה משתחרר. עם כעס תגיד אותו דבר? ואז... עם כעס? עם כעס גם? עם כל רגש בעצם. גם. אני מאפשר שאם אנשים לצרוח כל להוציא את זה. אם זה... ואפשר לראות כשזה מאולץ, ושזה גל. כשזה גל, זה פשוט
יוצא. כשזה מעולד, זה מניפולטיבי. כי התודעה עדיין מפחדת. כי היא מנסה להיות בשליטה. תרגול שהוא חזק ואפקטיבי, התודעה מאבדת שליטה. אז נגיד מצבים של כעס מול אנשים, לא כעס שעולה לי ביני לבין עצמי כי חשבתי על משהו. הרי כעס עצמו הוא תגובתיות, כתוצאה מאמונות, מחשבות. אז מול אנשים, שוב, אני לא יודעת אם אפשר לעשות את התהליך הזה תוך כדי מול אנשים. מול אנשים, מה? לבטא? לבטא את הכעס. לא. איפוק. לא לבטא. זה מניפולטיבי? כי פה את בעצם, זה השתלט עלייך ואת מקיאה את זה. בשביל להרגיש ששחרור. רק אם לא תבטאי את זה, עכשיו כל התגובתיות האלה, והגל הזה יעבור, ואז תלכי ותראי איזה אמונות יש לך, ותחקרי אותה. אז מתי כן, כאילו, מתי זה כן נכון לשחרר את זה? מתי הכעס הוא מופיע כגל שאז הוא פורץ החוצה ו... לא, אם הוא ביני לבין עצמי? פורץ ה... לא, גם לבין עצמך. כעס, אם הוא פורץ החוצה, זה בגלל שחולשה, התודעה, זה בדיוק כמו לזוז. זה חודשה. לא, אני מבין את השאלה שלי. קודם אמרת שיש, יכול להיות גל שקר שקורס. לא, אני לא יודעת, אין לי דוגמה, כי זה קצת בתיאוריה. אז זה סביב תיאוריה. כן, כי אין לי... אני לא יכולה... אני אמור לקרות ולצורך רק בתרגול בסביבה בטוחה, מה שנקרא? לא. לא. מתי שזה... אבל מול אנשים זה נדחיפו. לא. יש בלבול בין כעס לבכי. בכי וכעס זה שני דברים... כעס ספציפי זה משהו שצריך שיפור. נכון. ובכי זה משהו שצריך שיפור. הכעס זה נראה... למה אני אכעס על מישהו? כי אני חושב שזה בגלל מישהו, לא? ואני לא מזהה שזה בגלל איזו אמונה שיש לי, שהיא גורמת לי את הכעס הזה, שזה לא אמור להיות ככה. גם הבכי נראה כאילו זה בגלל מישהו שעשה לי משהו, רק יש לי איזה רעיון שנפגעתי, נעלבתי, לא נתנו לי, לא עשו לי. כן. העניין הוא שברגע שמאפשרים לבכי, זה ניקוי בינך לבין עצמך. ברגע שאתה כועס, אתה מאשים את האחר. ברגע שאתה בוכה, אתה בוכה, הבכי עולה, איזה האשמה, מה האחר? אלא אם תתחיל לחוס עליו, שאתה בוכה. יש הבדל, אתה זוהה את זה. זה אפקט חיובי לכעס, שמשוחרר? קטרזיס נגיד? רק אם זה עם עצמך. קטרזיס נגיד? כן, זה עם עצמך, לא? אז אוקיי. שזה כמו בכי? לא. למה? כי קטרזיס הרבה פעמים הוא מניפולטיבי. תראו, התודעה מתה מפחד להרגיש. עד שלא תאפשרו לה להרגיש, היא תפסיק לפחד. אני ראיתי את זה שנים. איך היא מפחדת, ואחרי זה ראיתי אותה השתקפות שזה אוניברסלי אצל האנשים. יש נקודת שבירה שכבר לתודעה לא אכפת, ואז הבכי יוצא, זה ככה, זה נראה, נוזל להם מכל הכיוונים, לא מעניין אותם יותר כלום. לא איך הם נראים, לא איך הם נשמעים, לא כלום. זהו. זה, יש היכנעות. ואז, במקום הזה, גם אפשר לראות שאתה לא בכלל בוכה. הבכי משחרר את עצמו. אני מתוך רגע, כשעשינו את האינטנסיבית השבוע וחצי, השבוע, גם היה מצבים שגם אני וגם עוד כמה, שכדי לא לזוז, צעקנו, לפעמים צחקנו, אתה זוכר? אבל לא זכור לי שבכינו, לא יודע, אבל יכול להיות שזה... זה גם לא משנה. זה לא משנה אם מישהו אחד בוכה או לא בוכה, כל אחד בדיוק מה שנדרש לה. זה לא אומר. לא אומר. אז מה זה? זה הכעס? מה שיוצא מהחוץ?
ניקוי. אבל צחק. זה אותו דבר. בכי וצחוק אותו דבר. זה בגלל זה ש... ורק תגובתיות הזה. זה מאוד דומה. או דרך. בוא נעצור רגע. נקרא איזה...